בסרטון הקודם הצעתי ניסויים לחלי והיא אמרה לי לא. הדבר הראשון שרציתי לעשות זה למחוק את הסרטון של הצעת ניסויים, אבל אני לא אמחוק אותו כי צריך לדעת להתמודד עם הטעויות שעשית בחיים. אי אפשר לטטא את זה מתחת לשטיח, תלמד לחיות עם זה. חלי, אני עדיין אוהב אותך, ואם תשני דעתך את יודעת איפה למצוא אותי.